הלכות קריאת התורה ביום שבת. בגמרא כתוב, רבותינו תקנו בחיית התורה לפי קדושתו של יום. בשני וחמישי קוראים שלושה אנשים. בחול המועד יש בו קדושה. לא מותר רק מלאכה שדבר העבד. לכן עוד דרגה אחת, ארבעה. יום טוב, אסור לעשות שום מלאכה. רק אוכל נפש. לכן חמישה. יום כיפור, שום דבר אסור. מי עושה? שום דבר. כל היום בתענית. מי אבא זה אוכל נפש? שישה. שום שבת, קדוש קדושים. יותר גדול מהיום הכיפורים. לכן קדושתו, שבעה ימים. לפי קדושת היום, הולך ומסיף. יש סימן שמע ישראל, אדוני אלוהינו ואדוני אחד. שמע זה שלושה, נגד שני וחמישי. ישראל חמישה, כנגד יום טוב. השם יוזכה בבקה, זה ארבעה, נגד ארבעה של נחמן המועד. אלוקינו שש, כנגד שש שנים הכפורים. השם אחד, שבע, כנגד שם שבת. זהב, חסב ונחושת. זהב זה שביעי יום שבת וחמישי ושני. זה זהב. כסף, כיפור, סוכות, פסח, זה כסף. נחושת, יום חנוכה, נרות חנוכה, שמחת תורה. כל אלה הזמנים שקוראים בהם בתורה. טוב לתרועת פיך, מאפי זהב אחת. התקנה הזאת הכרה משה רבנו. הוא תקן לישראל שלא יעברו על ישראל שלושה ימים בלי תורה. וילכו במדבר שלושת ימים ולא מצאו מים. אין מים אלא תורה. ולכן ואילונו. נסה להשקיס אותם תורה, תורה מרגיעה, תורה מחדשת העולם. לכן תקן להם הוא והנביאים שעמו שיקרו בתורה. אבל לא עשה כמה מספר, כמה עולים, כמה לא עולים, כמה שיכולים, שיקרו. אבל בעזרה הסופר, שהוא שני למשה רבנו. רבותינו אומרים, לא היה משה רבנו מקדים אותו, היה ראוי עזרה הסופר, תשנה עליו שכינה, והוא יביא את התורה לישראל. אדם גדול כל כך. היה ראש כנסת הגדולה. כן, הוא בא ותקן את הימים האלה. כל יום לפי קדושתו. לא פחות בשלושה, כנגד כהן לוי ישראל. רק משם עלה, עולה, עולה ועולה. היה תקנות, משה רבנו, וגם כן עזרה הסופר. עליית שבעה עולים ביום שבת, הגמרא אומרת, הכל עולים למניין שבעה, ואפילו אישה ואפילו קטן. אבל אמרו חכמים, אישה לא תעלה לתורה ולא כבוד הציבור. מה פירוש? אישה היא פתרה בתלמוד תורה, לבטא אותם את בניכם ולא בנותיכם. אנשים פטורות מהתורה, ועפי כן, מותר לעלות את זה בתורה. קטן, הרי שאתה בקטן זה לא מרדעת. ועפי כן, אפילו לא הגיע לבר מצווה, מותר לעלות את זה בתורה. בזמן חכמי הגמרא, היו נוהגים שהעולה הוא בעצמו קורא, קורא בתורה. לא היה חזן כמו עכשיו, שהוא קורא לעולים, אלא כל עולה, הוא מוכן מדפניכן,
או אולי מודעים לו גם כן, כמו שעכשיו נוהגים בתימנים, מודעים להם, אתה עולה בשבת חמישי, אתה עולה רביעי, אתה עולה שלישי, נשים להם את זה, והם חוזרים את הקריאה ההיא, באים בשבת ובעצמם קוראים. כך היה בזמן המשנה. לא היה חלקם חזר בכלל, אלא כל אחד קורא קרא שלו. כך היו נוהגים. נמצא ששש העולה ספר תורה הוא קטן, הם קוראים בקרא שלהם. אין אחד שקורא להם. מושים בפוסקים. איך זה? יש לנו כלל. כל מי שאינו מחויב בדבר, אלא מוציא את אחרים מדי חובתם. שהפתורה ותלמוד תורה. קטן, זה לא בר מצווה. כן, הוא לא חייב בדבר. איך יכול להוציא את הקהל מדי חובתם? תשובה על כך. קריאת הפתורה, כל הכבוד הקריאת התורה היא מצווה גמורה חיובית שמוטלת הכל אדם ואדם. רק התקנה הייתה כשיש מניין מצווה עליהם מצווה את התורה. אבל זה לא חובה על כל יחיד ויחיד. תקרא מצווה תורה. לכן כיוון שזה אומר לא מצווה. המצווה היא לשמוע קריאת התורה. שיהיה סבור שישמעו את קריאת התורה. לא יעבור עליהם בלי לשמוע קריאת התורה. כי הקריאה הזאת לשמיעה נקראת. לא בשביל עקם הקריאה, אלא בשביל זה השמיעה. לכן אפילו אם אדם לא יעשה את החובתו, שומעים את הקריאה. כן, מספיק להם. כך כתב המאירי, כך כתב הראש, שהמצווה היא שמיעה. לשמיעה ניתנה. ולא מצווה גמורה שיהיה בה הדין שכל מי שאינו חייב לא מוציא את החרים את עובדו. כן נבין שזה שונה משאר מצוות. על כן, בצד הדין, אפילו אישה, אפילו קטן, יוכלים לעלות. אבל אמרו חכמים, שאלו תעלה את תורה. משפני כבוד הציבור. מה זה כבוד הציבור? משבא ואורי, אישה עולה, אישה פתורה ותלמוד תורה. הוא יודע את אנשי, יש אינטרס רוסים. אבל למה לא עולים אנשים? יש פה גברים. אין קריאה מארץ, יודעים לקרוא. מי שלא יודע לקרוא, אין לו יודע את האותיות התורה, לא עולים את זה בתורה. קראי כולם תרמחים, כולם חמורים. שתוך שתוך, כולם חמורים. זה צחק על הציבור. זה לא כמו של הציבור, לכן נשאל אותה עלי. את כמו שלך עזרת נשים, נשמי שמה, נשמעי באחד הסוף. אבל לא תעלו את הצורה. קטן זה נשאר, למה? הקטן הוא חנוך, חייב החנוך. בגיל 8-9 שנים חייבים לחנך אותו. לכן בשביל שיתחנך, לא יגידו, כולם לא יודעים לקרוא, לא. יודעים, אבל רוצים לחנך את הקטן. לכן הקטן מותר לחנך ספר תורה. הגאון רבי דוד פרדו מחדש שאם בדיעבד קראו לאיזה אישה שתעלה את תורה, מותר לעלות את תורה. זה חידוש גדול. לא כן, למה אמרו רבותינו? אחר עולים אפילו אישה. אחר כך, אבל אמרו חכמים ותעלה וכו. למה אמרו אפילו שם כמקודם? אלא, אפילו שם, וכמנה, אם קראו אותה בדיעבד, לא מורדים אותה. לא מבזים אותה, מעדבים אותה. וזאת, שם קובך. זה פוגמים בה. זה לא כבוד. כבר קראו בשמה, הביאו אותה. כיוון שענתה לא תרד. זה מחדש רבי דוד פרדו. עולים לתורה, קודם כל, כהן נביא ישראל. כהן אחר כהן לא יענה. תגידו, למה זה עולה אחרי הכהן ההוא? כראי הכהן ההוא פגום. הוא פסול הכהונה. אז הוא כהן שיותר קשה.
כהן יכול להיות פסול, איך? אבא שלו, שהוא כהן, נסע שגרירה. וכסה, זו הסרטורה עשה עליו. שרי יקחו. והוא עבר ולקח אותה. הילד שלו חלל. הוא לא כהן. אז אכן, כשיראה הכהן עלה, רק רואים כהן אחר עולה, וכנראה שאבא שלו היה רשע. נסע שגרושה, וזה נהיה חלל. לכן טעינו שעננו אותו, מעלים כהן אחר. זה פגם. כל זה, כשזה אחד אחרי השני, מקום שאין הפסק ביניהם. אבל אם יש הפסק ביניהם בקדיש, כגון, אחד משלים ואחד מפטיר. באמצע יש קדיש, המשלים עושה קדיש. זה הפסק, לא אומרים שזה משם פשוט פגם. אין פחד בזה. אז מותר לעלות כהן אחר כהן. בשמחת תורה, מותר לעלות. חתן תורה כהן. אחר כך אחריו, חתן ראשית כהן. אחר כך מפטיר כהן. שלושה כהנים, עד אחרי השני. למה אם זה היום מיוחד, זה בשביל התורה. כבוד התורה, כולם צריכים לעלות. לכן מעלים אותם. יש מקום, כולם כהנים. כולם כהנים, יש שם ישראל כלום. יש ישראל אחד. וכולם כהנים. מה עונים? כהן אחר כהן, אין ברירה. כמו שיש שם ישראל. אבל ישראל, יש לו כבוד, הוא עולה ראשון. במקום כהן, הוא עולה ראשון. למה הוא יחיד שם? יחיד אני בגעים, אחרים הוא עלות. מה אני מושא ראשון? ואת הכהנים, אחד אחר שני, כהן אחר כהן. גם לא מעלים אבא ובן ביחד, אחד אחר השני. עולה אב, אחר כך עולה בן, לא. למה? גם כן, זה עין הרע. מה זה, תורה של אביהם? אלא אחד אחר השני, כולם קחים את התורה? זה לא טוב, שעין הרע זה לא טוב. לכן, לא יעלה, בהפסק של ישראל מותר. אבל אחד אחר השני, לא. למה? גם כמשי זה. יש, רצו לומר, הפני שהתורה הרגש שמה עדות. עדות השם נאמנה. מחכימת פתי. עדות, עדים, אסור שיהיו אבו עדים במקום אחד. או שני אחים במקום אחד. לא. ולכן, כשאתה רק עדות, אז זה צריך להיות הפסק. לא יהיה אבו בן ביחד. או אח ואחים ביחד. צריך להפסיק בינתיים. כך יש אומרים. אבל זה לא נכון. אבל פי שיש פסוק יפה, קורא אותה דעות, אבל לא מסכים הלכה על פי זה. למה? אם היה דין כמו עדות, כל יהודי שלא היה שומר תורה, שמחלק דקנו בזקין, אז היה פסול עדות. כל מי שפסול עדות, פסול לעלות את זה בתורה. למה תורה עדות? באמת לא כך. רק מחנה שבת תפרט, כי זה לא כמו גוי, לא מעניין לזה בתורה. אבל מי שעובר עד לב, מן התורה. אף הפי שאסור, פסול לעדות, מותר לעלות את זה בתורה. מותר שהטעם הזה לא נכון. אלא הטעם, כמו שאמרנו, בשום עין הרע. גם מרן כתב, אין זה מן הדין, אלא בשום עין הרע. כמה אדם צריך לזהד עין הרע? יש אנשים, יש להם עין לא טובה. כאילו, משהו דבר חשוב מיוחד, שים עליו עין הרע. הגאון בחיים פלאצ'י, היה לו חתן, רב גדול. יש לו ספר, כסד וחמדה. כן? הוא היה חזן, כל נעים להפליא. היה בימו שנה, התפלל לשנה. שחרית, מוסף, ותקע.
תהיו בזה כלל מחלקים את זה. אחד שחרית, אחד מוסר. ואחד תוקע. הוא עשה הכל. והכל עשה די יותר טוב. שידברו עליו. תראו איזה כוח בפרט יוסף. גם שחרית, גם מוסר, גם תוקע. דברו עליו. תוך שעשרת המת שובה נפטר. מת. באותה שעה היה רבחים פרס שהיה כואב לו מאוד. היה לו חתן תמיד חכם והלך מן העולם. באותה זמן היה הוא בעצמו זהיר הרבה מהעין הרע. כשהיה דורש ברבים, היה פחיד. הוא היה דורש דרשן יפה. כן יבוא עליו אחד, תהיה דרשן, ישים עליו עין הרע. כל פעם שהיה דורש, שם תלית על פניו, בחשי את פניו. ויש עם הפניו בסווה, כסה את פניו, שני ראו אותו. ככה נמנע מייסר, היה פוחד מעין הרע. ככה כל, טוב לחוש תמיד. זה לא תלוי רק באדם רע. יש אדם טוב, אבל יש לו עין חדה, יכול להביץ מעין הרע. צריך לזהר מזה. אנחנו, אחרי החתונה שלנו, מישהו הביא לנו, איך קוראים את זה? שיש לנו סמים. הגרטל. הגרטל שם לנו זכוכית. זכוכית יקרה. ושמנו בתוכם בסמים. בקרו אותנו איזה זוג אחד. אולי לא ירע, היה אדם טוב. תסתכלו, איזה יופי, איזה גרטל, איזה יופי. הם יצאו, הגרטל הזה התפוצץ ככה, התחוח את הכל. לא נגענו בו, הגרטל נפל. שמו עליו עין. זה אמרתי, זה היה ככה מעשה שהיה בידינו. תקף אחרי כמה שבועות מהחתונה שלנו. היה עד השולחן, מונח יפה, ככה גרטל, והם הסתכלו עליו. איזה יופי, איזה טופי. הם הלכו, וזה נשמע חתכות חתכות. אז כן, יכול לעמוד בעיניים שלהם. צריך להיזהר, טוב להיזהר. זה כותב מרן, לכן אח ואחים לא יענה אחד על שני, ולא אב ובן. גם זה, מה שאמרתי, אם יש קדוש בינתיים מפסיק, אפשר להקל. דווקא כשאחד אחר השני בשבעה עונים, אבל לא בסוף, אחד עולה משלים, אחד עולה מפטיר, ובאמצע יש קדיש. אז זה אפשר. בטעם זה יש, בכל מקום נהגו בזה. אבל הרבה מדקדקים הרבה על זה, שחתן לא יהיה שמו כמו שם חמיב. חמיב שמו משה, והוא שמו משה, לא מתחתנים. למה? כל המשה שבעולם, מתחתנו, מה נהיה? שים על עין הרע. לכן, זהרו בזה. בספר דברי צדק, אומר בבגדד, היו הרבה זהירים בזה. למה? קרה מקרה שנסעו אחד אחר שני, יש מאות שם אחד, ובאותה שנה כל הגזרות רעות היו עליהם, ובסוף מת מסכים כסורי ימים. ובאותו השעה כולם נבהלו, לא משום תחתנים, שיהיו חתן וחמיב שם אחד. היו נזרים בזה. אבל במצרים לא היו מחרמירים. הרבה פעמים, אני עשיתי סוג קדושין. אבא שמו אברהם, וחתן שמו אברהם. כן, כל מקום כמנהגו. גם פה קצת זרים בזה. כדאי להיזהר. מה עושים אם בפרט יוסף חתן והכלה אוהבים אחד את השני? אז למה להפסיק את השידוך בשביל הדבר הזה? מוסיפים שם. לא בטלים, מוסיפים, ויש צריך
שיקראו מילה במילה אחרי חזן. הוא בירך ושם חרבנו כל העמים ושותק. החזן קורא. מה, אתה בירכת והוא קורא? אני אברך שקוני המדברו ואתה תשתה? צריך, אני מרגיש מברך, אני מרגיש שותק. כך צריך. אז זה החזן, זה העונה. נכון, הוא לא יכול לקרוא, לא יודע לקרוא. יש טעמים, יש ככה. אבל אחרי החזן הוא קורא מילה במילה בלחש. בלחש. לא ישמעו את קולו. כך הדין. מי שלא עושה כך, הוא מברך ברכות לבטלה. זה ברכה לבטלה. אתה מברך ולא קורא, אז מה, זה ברכה לבטלה. זה חיזן בזה. כך כתב הראש, כך כתב מרן, ועוד כמה ראשונים כתבו ככה. יש פה אור זרוע, כותב בשם רבינו אפרים. מי שלא קורא אחרי החזן, מברך ברכות לבטלה. יש עוד כמה ראשונים שכתבו ככה. חסר חיזהר. מרן פסק זה בשען ערוך. שמי שלא קורא עם החזן, אפילו בלחש, זה ברכה לבטלה. כהן יחיד בבית הכנסת, אין עוד כהן, והכהן הזה באותו השבת מתאחר לבוא, והוא קורא קריאת שמע. הוא עדיין לא התפלל עמהם, הוא קורא קריאת שמע, ואין כהן אחר. רוצים להזמין אותו שיעלה כהן. מה הדין? מותר לו לעלות? יש מקומות גם כן שקוראים בשם יעמוד פלוני ופלוני הכהן. אשכנזים ככה נוהגים, קראו בשמו, נושא לעלות, אסור לו לעלות. הוא קורא קריאת שמע, באמצע קריאת שמע אסור לדבר אפילו בלחת. איך יעלה לקריאת תורה ויקרא בספר תורה בלחש? זה מספיק באמצע קריאת שמע, זה אסור. קריאת שמע זה דאורייתא, זה מהתורה. איך יפסיק ויעלה לספר תורה? לכן זה אסור. כך כותב רבנו הרשב"א. הרשב"א, רבנו שלמה בן אדרת, היה גאון עולם. בדורו לא היה כמוהו. כן? הוא כותב שאסור לו להפסיק. אבל יש ספר אחר, רבנו אברהם בר נתן. יש לו ספר המנהיג. ספר המנהיג כתב, אם קוראים אותו, כמו שאין כהן אחר, מותר שיעלה לספר תורה. עכשיו יש מחלוקת. הרשב"א נגד המנהיג. כתב מרן, הרשב"א רבו וקו, בעמוד העולם, הלכה כמו הרשב"א, שאסור להפסיק. כך פסק בשולחן ערוך. שאסור להפסיק אם קראו, אפילו שהוא כהן יחיד, אין אחר. כמו שקורא קריאת שמע, אסור לו להפסיק באמצע קריאת שמע לעלות לספר תורה. כך פסק מרן. הרב מרדכי יפה, בעל הדבוש, כותב, מנהג האשכנזים, לא כך. מנהג האשכנזים, אם קראו לו בשמו והוא כהן יחיד, עולה. כך כותב הדבוש. מגן אברהם הביא אותו. אבל כך, הוא פוסק כמו מנהג אשכנזים, הוא אשכנזי, כן, אבל הוא מוסיף, כשעלה לספר תורה, לא יקרא אחרי החזן, שאם קורא, אז זה מפסיק, ומפסק קריאת שמע. דבריו תמוהים, אם אמרנו שזה בדרך כלל בטלה, אם לא יקרא, אז מה תועלת בזה, מה הוא אומר, שיעלה ולא יקרא, או שלא יעלה, או יעלה ויקרא. לכן דבריו תמוהים. הפלא, ובחיים פלשים פסק כמו מגן, נגד מרן. קודם כל, אתה ספרדי. מה לך עם האשכנזים? מנהג אשכנזים. ואתה ספרדי. תעשה כמו מרן. למה תעשה כמו אשכנזים? ועוד, שיעזק אמר שלא יקרא אחרי חזן. זה עוון על עוון.
לכן אין הלכה כמותו. הלכה כמו מרן, לא עולה בכלל. אפשר שהוא לא יקרא, וזה ברכה לא מטלה. ואם יקרא, זה יפסיק בקרא שמה. לכן, שבתעשה עדיף, כמו מרן. שהוא יבוא, יזמנו יחד, גבי, בכבוד, יקרא לו, ושנתם דבניך ודברת אבא, יגבי את קודו, שישמע, אני כל כך שמע, אני לא יכול לעלות. זה האמת. וכך הלכה. אבל יש עוד מחלוקת. התורה זהב אומר, זה כל זה בקראת שמע שהיא מהתורה. בסך תעשה לקרוא קראת שמע. אבל אם הוא היה מברך ברכות שקראת שמע, באמצע יוצר, בא גבי וזמין אותו בכבוד. והוא כהן, ואין אחר. אין כהן אחר. ובזה מודים כולם שמותר לעלות. למה? ברכות שקראת שמע זה בדרבנן. פה עלייה לתורה זה חשוב. לכן פוסק ועולה. ואומר תורי זהב. עולה תמיד, חולק עליו. אומר לו, לא ברכת שמע ולא בברכות קראת שמע. לעולם לא מפסיק. כמו שאסור להפסיק, גם במסע ברכות קראת שמע. במסע יוסר מותר לדבר, אסור לדבר. לכן, גם כן, לא יעד איזה מחלוקת. איך הלכה? הרב חילה עליו שלום, פסק כמו עולה תמיד, לא כמו תורי זהב. ואין הפרש. בקראת שמע, בברכות קראת שמע, לא יעלה. דין אחד להם. ונשחי, פסק לך. פסק כמו תורי זהב. יש הפרש. בין קראת שמע, ובברכות קראת שמע. ברכות שמע זה בדרבנן. כך הוא מתרץ. אבל בספר יש תשובות, יש פירוש הרשב"ץ ובשמעו בר סמא. הוא דע בדבר הזה, בעניין קראת שמע. הוא אומר, הם הזמינו אחד שבאמצע קראת שמע שיעלה לתורה, אסור לו לעלות. למה? הוא עוסק במצווה, פטור מן המצווה. הוא עוסק במצווה קראת שמע, אז הוא פטור מעלייה לתורה. פטור מהמצווה, אז הוא עושה אותה כאילו רשות, כאילו הוא מבטל את המצווה מפני, כמו שהוא פטור מן המצווה, פטור ממנה, אז כאילו הוא מפסיק מהמצווה בשביל דבר הרשות. כך כותב הרשב"ץ, וכן, לפי זה, אין הפרש בין קראת שמע או בין ברכות קראת שמע. כי כתבו הפוסקים, כמו שאמרנו, עוסק במצווה פטור למצווה עם שניהם דברי תורה, כך אם עוסק במצווה דרבנן, פטור גם במצווה דאורייתא. גם זו מצווה, אינו רשאי להסיק במצווה אחרת. כך כותב הגאון בעם מזכיר לאיתן, היה גאון גדול, הוא פסק ככה. אותו דבר כותב בספר אמרי בינה, אותו דבר כותב הרב גאון הרב שם חדש ועוד כמה רבנים שאפילו פסק אפילו דבר שזה רבנן עוסק בדבר רבנן אסור להפסיק בשביל דבר דאורייתא. וכל שכן עגל התורה זה לא דבר שהוא דאורייתא. מה דאורייתא? ללמוד תורה כל היום מותר ללמוד תורה. כותב בפירוש יש מנחת אהרון ואהרון פרדו אומר, עלייה לתורה אינה אלא בדרבנן. וצודק מרן שפסק שלא עולה לתורה בפסק קראת שמע. למה זה דאורייתא? איך יעבור בשביל דרבנן? נמצא שגם עלייה לתורה הוא קורא את דרבנן. מעתה, זה דרבנן וזה דרבנן. אפילו ברכות קראת שמע, אסור להסיק. וזה כמצווה, פטור מעל המצווה. לכן הצדק
כמו שאמרנו, דע עולה תמיד ברב חידה. רב חידה צדק. כך פסק בסכומו רבי יהודה שמואל אשכנזי בספר בית עובד. הוא פסק כמו הרב חידה. וצדקים. זה רק בן איש חי. שוקי דזמרה מודים האחרונים שעולה שוקי דזמרה זמירות כל הזמירות הלויה הלויה בואו זה הגבה הזמין אותו הוא לא ידע כהן ואין אחר והזמין אותו כתבו הפוסקים שעולה רק בקראת שמה ובלכות קראת שמה לא עולה ניסה זמירות, מותר לו לעלות. כשעולה, צריך לקרוא מילה מילה אחרי החזן. כמו כל עולה. לא נאמר, כמו מגן אברהם שאמר, לא יקרא אחריו. לא נכון. שברכה לבטלה. אם לא קורה, זה ברכה לבטלה. כמו שאמרנו. לכן, עולה וקורא מילה מילה אחרי החזן. נמצא שיש הבדל בין קריאת שמע וברכותיה ובין פסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה יותר קל. לכן עולה וקורא אחרי החזן מילה מילה. זה הלכה. לא כמו שכתב כף חיים רבי יעקב סופר שלא יקרא אחריו. פסקת זמרה, הוא כתב פסקת זמרה, עולה, אבל לא יקרא אחריו. זה טעות. אני אומר רק אותה שבחה לבטלה, איך לא יקרא אחריו? מי אומר שלא יעלה? טוב, שלא יעלה. אבל שיענה ולא יקרא, ברך בחוץ התורה, ברכה לבטלה. לכן לא צודק. יש נורגים בשעה שקוראים בתורה פרשת יתרו מגיעים לעשרת הדברות עומדים לחכות עשרת הדברות עומדים וכן פרשת מתחנן וכן יום חג השבועות קוראים עשרת הדברות עומדים על רגליהם כך יש אומרים הרמב״ם עליו שלום, בזמנו יש תשובות הרמב״ם. הוא כמה שם כותב, נהג בבל היו עושים כך. כשהבבלים היו נוהגים, כשמגיעים לעשרת הדברות, עונים הרגליהם. בארצות המערב, מרוקו, זה לא היו נוהגים. לא עובדים, ולא יושבים. אמר, המנהג של מרוקו, מרוק, של אנשי המערב, הוא הצודק. מנהג בבל זה מנהג טעות. למה? מה יש בזה? הגמרא אומרת, רצו לתקן שיגידו עשרת דברות בכל יום. עם כל הפרשיות שאומרים, עשרת דברות. ובתלום, בפני תרעומת המינים. אומר השי, יש רשעים. אומרים, מחפשים עיילות ברשע, אומרים, רק עשרת דברות, זה הקדוש ברוך הוא. שאר כל התורה זה משה כתב דעתו. אנחנו מאמינים שכל התורה כולה בין השמיים, ושרבנו לא כתב אחד מבלעדו. הקדוש ברוך הוא מכתיב לו, תכתוב, ודבר השם משה לאמור, כך וכך. הוא כותב, הקדוש ברוך הוא מכתיב לו, מילה במילה. מאמינים, כל תורה בין השמיים. כן, אפילו אות אחת אין, שלא הייתה מן השמיים. אנחנו מאמינים. ואומר, אם יעלו בעשרת דברות, בכל התורה יושבים, כיף. באו לעשות, לא עומדים. כנראה שזה נכון, שזה מהדברות. השאר, זה לא מהשמיים. למה אני כולם יושבים, לא עומדים. מראים עדיפות. עשרת דברות משאר כל התורה.
זה נוציא פתחו פה למינים, לפקורסים, גידו ראי על הדבר, יהיה תראה, כשיש עשר דברות, כולם עומדים. והשאר התורה יושבים. למה? שזה יותר חשוב. זה מהשמיים. אבל זה פתחו פה למינים, לרשעים הפקורסים. לכן, שב ותעשה. תנהג בכולה, בכל התורה, דבר אחד. משפט אחד ותורה אחת. כמו שאתה יושב בכל קריאת התורה, גם כן, בשעת הדברות, שאין יושב. לא תשנה. תעשה איזה עדיפות, תפחפה למינים. יושב שחרו בהפסידו. כך כתב הרמב"ם בתשובה. אנחנו מקבלים דבריו בחיבה. ולמה יעשה חסינות? אל תהיה סדיק הרבה. אם לא צריך לעמוד, למה יעמוד? הרמב"ם אומר שעשה אותו דבר. ואם עושה אפליה, אז זה תופן למינים. אז למה נעשה דבר נגד הרמב"ם? הרמב"ם צודק, אתה עושה כמו הרמב"ם. היו מקומות זה קהילות בראש לארץ, קובנה, עיר של חכמים ושל סופרים. והיו נוהגים לעמוד בעשרת דברות. כשמלך שמה הגאון רבי דייביל, רב של קובנה, בטל להם את המנהג. יקטו, שבטל להם את המנהג, בטלו. מאז בטלו את זה. כשבא הגאון רבי יצחק חנן, רק כולם יושבים ושמח. אבל זה דעת הרמב"ם. לכן, לא יהיה אדם יעשה דברים בדעתו. אם הוא נמצא בבית כנסת, שכולם עומדים, והוא לא יפה שהוא יושב, אז הוא יקדים ויעלה. בשעה שעולה את זה, העולה יעשה דברות, יש כמה פסוקים לפני זה. אז הוא יעמוד בתחילת הקריאה. לא יעמוד בעשר דברות, אז נראה שהוא הכל זה שגרה. תראה, הוא היה פסוקים שלפני זה, זה לא עשר דברות, והוא עמד כבר. זה דווקא פשעת הדחק, כדי שלא יהיה משנה מן הבריות. מקום שאין להם עזן, שיקרא להם בתורה, רק קטן, ילד בן 12, לא הגיע לבר מצווה. והוא רוצה לקרוא, הוא יודע לקרוא. ואין להם חזן אחר, מותר להם, שאלו אותו, הוא יקרא את כל התורה לכל העולים. והוא קורא להם. אבל כפי שהוא לא בר מצווה, מותר. למה? כבר אמרתי, זה אינו נקרא שמו, כל שאינו מחויב בדבר, אינו מוסיף אחרי מדי חובתם. שהמצווה שקראת התורה, שמיעה, עקר שמיעה. הם לא צריך לעשות את החובה, כמו מושג גמורה. על כן, החזן שנהיה ילד קטן, פחות במצווה, הוציאו אותה מדי חובה. ואין צורך לשנות, לחפש חזן אחר. נוסע באיזה מושב, באיזה מקום, לא מוציאים שם אנשים בני תורה. וזה, ברוך השם, למד ויודע. לכן מעלים אותו, הוא יקרא את התורה לפני כל שבעת העונים, וראשי לעזור כן. יש בספר יזכיר עבדי, הוא חולק על זה, הוא אומר שאסור לבזים את המצווה, אתם ילד קטן שיעשה אותה, כל דבריו לא נכונים. האמת היא כמו שאמרנו, כך כתב פרי מגדים, שמותר לקטן לקרוא בתורה, להוציא את כל הקהל ידי עבדו. כן, ככה האמת, ככה העיקר. נאמר איזה פסוק, פרשת השבוע. יעקב אבינו עליו שלום, אומר לו, הזוהר הקדוש, שילים ודבהן. מאבות שלמים, שלם של האבות. ויבוא יעקב שלם.
הוא שני של האבות. האבות, אברהם אבינו, עמקו גדולתו, יותר ממנו ישמעאל. יצחק, מתן נפשו הקדוש השם, לעקדה אגבי המזויה, יותר ממנו עשיו. יעקב אבינו, תתו שלמה, 12 שבטים, שבטייה, כולם אוהבים, כולם ירונים, כולם צדקים. לכן, הוא שלימוד אבן. הוא עמוד התורה. יעקב ישתף, יושב אוהנים, אוהן השם בעבר. בתורה כתוב, זה ספר תולדות אדם. מה זה הספר הזה? ספר שכתוב כל תורה שבעל פה. הכל היה כתוב שם. ונמצא בידו של נוח. נחיל אותו לשם. לשם לעבר. ונעשה בית מדרש שבע עבר. והיו יודעים את כל התורה בעל פה. והם מלמדים תורה. למי שרצה, מי שחפץ ללמוד תורה, היה בא ללמוד תורה. יעקב אבינו גלה מבית אביו והלך לבית שם ועבר, שלמדו אותו תורה. ולמד שם 14 שנה. 14 שנה. אחר כך, כשגמר, בא ללכת לחרן, לסלשה, והוא נושא, הגיע לבית המקדש, והשקע במקום ההוא, להדגשה. במקום ההוא שכב, בבית שם ועבר לא שכב. יושב, יום ולילה עוסק בתורה. אולי מעט נמנם, זה הכל. וכל הזמן עוסק בתורה. כך יעקב אבינו, הוא אוהב את התורה. כשהיה רועי יצון לבן, היה 20 שנה, קודם 14 שנים בשתי בנותיו, ושש שנים רצון. 20 שנה היה רועי. מה היה עושה? עוסק בתורה יומה בלילה. הייתי ביום, אחרי אני חורב, וקרח בלילה. לא הלך לישון, שבי לומד תורה, כל זמן לומד תורה. היה לו צון טובים, ילדים טובים, לא היו מרעישים, היו, הם שותקים, הוא קורא בתורה והם כיף, שומעים, שומעים דברי תורה. כעדי יעקב יעקב אבינו. אהבת התורה, ובשלת שקה תמיד. לא נתפלא על זה. לפני כמה דורות, היה הגאון רבי יוסף צייצק, חבר של מרן. מרן הביא אותו בהלכות מקוואות, בפירוש דברי הרמב״ם. רבו של מרשד"ם, ראשית חוכמה, כאלה תלמידיו. אשתו העידה, אחרי שנפטר הרב, 40 שנה לא ישן על מיטה. 40 שנה. רק היה מנמנם. והיה שם כל לילה שני ספנים של מים קרים תחת השולחן. רואה ששינת רוח חוטפת אותו, שם את רגליו בתוך הספנים. וקופץ. מים קרים. קופץ. ונגמר. הולך איתו השינה. יושב ונומד. זה 40 שנה ככה עשה. איזה צדיקים היו. איזה חכמים היו. היה נוצר של יעקב אבינו. יעקב אבינו לא היה צריך ספני מים. הוא היה יכול להתגבר בלי מים. אבל הרב הזה היה שם ספנים של מים כדי לקרר את עצמו שלא ישן. לא יתנמנם אפילו. ביום היה מעט מתנמנם בשביל שיוכל להמשיך ללמוד תורה. איזה גדולים היה לנו. צריכים להתגאות בהם. אלה גדולים כאלה. באהבתת שקה תמיד, אהבת התורה שלהם, עובר כל גבול. נבוא עכשיו אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו כל זמן כמענו, עוסק בתורה. כשעבר נסוע לחרן, עבור דרך בית המקדש. וישקע במקום ההוא. כתוב שמה, וקח מאבני המקום, ויעשה מראש אותיו. עשה כליב, ושחר. יעב אותו זמן חריף, לא היה בנוי בית המקדש.
הוא שכב. קם בבוקר, הוא ייקח את האבן, ששם מראש אותיו. אומר המדרש, קודם אומר אבנים, אבני המקום. רק איך אומר אבן, היו האבנים מתקוטטים. אין אבנת, אין אבנים. ואין הם וכוחים. מה, הצדיק הזה יניח ראשו עליי? זה אומר, לא, ישים עליי, ישים עליי. כשישים עליו, זה יהיה מורך. כן, אפילו אבן מבין. אז כולם קוטטו. זה מושך לפה וזה מושך לכאן. מה הקדוש ברוך הוא חבר אותם. עשה אותם אבן אחד, שישכב עליהם. ויקח את האבן. קודם כתוב, אבני המקום. כתוב, ויקח את האבן. כך היה צדיק העולם. הקדוש ברוך הוא עשה שלום ביניהם, ועשה אותם חטיפה אחת, אבן אחד, שישכב עליו. היה לנו דורות האחרונים, גאון אחד, רבי נתן ליבשיץ. היה חכם גדול, רב גדול. כשהיה קטן, היה עפרית, בתחוול, כן? היה רואה אמא שלו, כל ערב שבת, בסילת חבוד שבת. בלילה אוכלים מרק ומלא בשר. והייתה עושה חתיכה גדולה בשביל הבעל הבית. והשאר החתיכות קטנות בשביל כל הילדים. כך הייתה כל שבת עושה. הוא רואה יונתן חתיכה גדולה לאבא שלו. לא חתיכה קטנה. טוב, היה רואה ושותק. יום אחד, יום ערב שבת, היא בשלה את האוכל, וכינה אותו בשביל הלילה. היה צריך ללכת לאיזה מקום. הוא ראה רק יצאה, ופינקו בחו, ויאר כי אין איש. כך, הוציא את הדרך הגדולה, בלי אותה. שהכל נהיה בדברו, ואכל את זה. בלילה, מה זאת? נחלק, מחפשת, איפה הדרך הגדולה? אין. מה קרה? ודאי זה ידו של יונתן וידה. ידועים אותו שהוא עפרית כזה. אמר לו אביב, יונתן, מה עשית? אמר, אבא, קיימתי בשפה כתוב, תאומי החיים זכו. בשפה לטעום את התבשיל בערב שבת. אמר, טוב, לטעום. אבל רק קחת הדרך הגדולה? אמר לו, אדונית, תראי הלאה. וגם אוהבים דבריה, גדולה וחרוף. אז אני חייבתי את מה שקטן. חוזרים לעניין. כשקם יעקב אבינו, ויקץ יעקב משנתו, ואומר, אחי איש אדוני במקום הזה, ואחי לא ידעתי. וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? אין זה, כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. מה זה? זה וזה, כאילו דבר שני דברים? יאמר, ושער השמיים. בית אלוהים ושער השמיים. למה זה וזה? מה זה? העניין כך, יש בגמרא בשבת, דפלמד, מכריז בידיי, ובאי דלת לדרתה, ותרעה לדרתה עביד. דרתה זה דירה. אז אין לו דירה, אין לו בית. הוא עושה דלתות. שמה דלתות? אז יש לו בית, עושה דלתות, שלא בו גנבים, לא פורסים. אבל אם הוא עושה דלתות, הוא אין לו בית. מה זה? זה אין לו בני שכל. כך, מה הוא מתכוון? מתכוון, התורה היא שער שמיים. התורה היא שער ההלכה. מה אסור, מה מותר, מה מצווה, מה לא מצווה. הכל כתוב בתורה. זה שער שמיים. אבל התורה, אבל יראת שמיים, זה אוצר של האדם. יראת השם היא אוצרו. אז יראת שמיים... זה הבית. אז אוי לו, למי שאין לו יראת שמיים,
והתרענו את הערבית, הוא עושה דלתות. לומד תורה, אבל אינו עד שמיים. מה שהביא התורה שלומד. יש מאמר בגמרא בשלמי, פרק עמד לשבת. אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל מי שלומד תורה ולא קיימה, נוח לו נתפחה שירת אמו על פניו, ולא יצא להעביר העולם. מה זה הסגנון הזה? נתפחה שירת העולם? נוח לו שלא נברא, נוח לו שלא נוצר. מה הסגנון? נתפחה שירתו, שירה שמתעטב העובר, מעימו. מה שייך זה לזה? העניין כך. כתוב בגמרא בנדד, למד א', מלאך עומד על ראשו של העובר, מלמד אותו תורה, ונעשה בקיא בכל התורה, תורה שמוכתת ראשה בעל פה. כשאדם לומד מבשר ודם, הוא לומד, מעט מעט. אבל זה מלאך, כל התורה בבת אחת. תראו, מלאך גבריאל בא בשעה שהיה יוסף, צריך ללכת לפרעו, לפתור לו את החלום שלו, זה היה לראש שנה. בא לראש שנה, וצריך ללמד את השפות. שמע, מחר זה תעמוד אצל פרעו. הוא לא מביא מילה אחת בלשון הקודש. אז צריך ללמוד שפות. ללמוד שפות. אנגלית, צרפתית, פרסית, סוויסינית, יופנית. צריך ללמוד. טוב, אדוני, ללמד אותו. כן, למד אותו. אנגלית טוב, למד. למד את הצרפתית, תחיל לבלבל. אדוני, אני לא מבין, מה אתה עושה מנהל, מה אתה קורא השפות אחת אחרי השני. לא, מספיק לגעת אנגלית. מלכה אנגלית, והנה. אתה שמך יוסף, אני קורא אותך יהוסף. מוסיף ה' בשמו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו תשמע, תלמד צרפתית. ללמוד סינית, לומד וקולט. 70 שפות למד בלילה אחד. מי יכול לעשות דבר כזה? אז מלאך תעני. מלאך מלמד למשהו אחר. יהיה לו לפרעו, בכיסא של המלוכה שלו, 70 מדרגות. ומי שמדבר עם פרעו, לפי מספר שפות שהוא יודע, הוא עלה מספר מדרגות. יודע 5 שפות, תעלה 5 מדרגות. יודע 7 שפות, 7 מדרגות. ומדבר עם המלך. כך היה. למחר הבוקר, בא יוסף. צעיר נעמים. כל שעה 3 שעות. שערה אחת לבנה אין לו. הביא שיהיה צעיר. אמר לו, יוסף, באיזה שפה אתה רוצה לדבר? הוא לא יודע לי, באיזה שפה שאתה רוצה. שדיע צרפתית? כן. תעלה בדרגה ותספר למרגלית. כמו שאתה נולד בפריז. אחר כך אמר לו, אתה יודע אנגלית? כן. כמו שאתה נולד בלונדון. אנגלית. אחר כך, תעלה עוד בדרגה. אחר כך, אתה יודע סינית? כן. תחיל לדבר סינית. כמו שהיה שם בסין. אתה יודע פרסית? כל שפה מדבר עמו, הוא עונה ועונה ועונה, הכל מדרגה עלה, 70 שפות, ולבוא לקטן עדיין צעים, איך נמדת 70 שפות? אני זכה ב-70 שנה שאני יודע 70 שפות, אתה ידעת את כל כך, איך מהר נמדת? לא אמר לו, אז עלה למעלה, היה 70 שפות. הוא עולה למעלה, מדבר עם פרעו. אף אחד שומע אותו. הוא יושב עמו. הוא אומר לו, אדוני, סלח לי, יש עוד שפה שאני יודע. מה? יש יותר ב-70 שפות? כן, יש. לשון הקודש, שבו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יהיה אור. הוא לא אמר בצרפתית. יהיה אור. כן? והיא מבדיל. כמו שאמר, לשון הקודש, זה שברא כזכור את העולם. התחיל לדבר את לשון הקודש, והוא אף פעם לא שמע.
לא יודע כלום. כמו אחרש, כמו חרש. לא מבין כלום. אמר לו, יוסף, תעשה טובה. את ספר שאתה יודע, שפה יותר ממני. אחר כך יעשו לי בלגן, אלה השרים שלי. אמרו, הוא יודע שפה יותר ממך. אתה לא ראוי להיות מלך. לא תספר אף אחד. לא, אני לא מאמין בך. תשבע לי שלא תספר. נשבע לו. שלא יספר. לא יספר, טוב, לא יספר. בשביל מה, הקדוש ברוך הוא נתן בלבו שישבע לו, שצורך. כשנפטר יעקב אבינו, יוסף, צריך לערב את עצמותיו, כמו ששביע אותו יעקב אבינו. כן? ושבע לי, ויאמר שבע לי, וישבע לו. תשבע לו שהוא יקבור אותו בארץ ישראל. אחרי שנפטר, בא לארץ אותו, יעקב עקב. אתה משה לעקוב מצרים. אתה תלך את החליף. מה אני אעשה? כל העם הקהל הזה. יעשו לי ברגן, יעשו לי, ילכו תחריר, יעשו הפגנות. אני לא יכול. אתה צריך להישאר. אמרו, אדוני, אני לא יכול להישאר. למה נשמעתי לאבא שלי שאני אקח לו וקבור אותו בישראל? אמרו, כן, אני שמעתי, יש לכם הנחה, מי שנשמע, יש לי בשלושה חכמים, עושים לו מוטלך, מוטלך, וזה כבר. אתה תעשה, יש לך שלושה חכמים, תקח מהאחים שלך, שלושה חכמים, יעשו לכם מוטלך ולא תעלה. אמרו, אדוני, אם אני אעשה התרה, אני אעשה גם התרה על מה שנשמעתי לך, שאני לא אגלה, שאני יודע ששון הקודש. לא, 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 לא. תלך, תסע, נלך. עלי הוא כבור את אביך כאשר שבעיך. אם לא יהיה נשמע, לא ינושא לו. ינושא לו. יעקב אבינו ידע, אין לו רוח הקודש. נחזור לעניין. זה כוח הקדושה, מלאך למד את האדם. עכשיו, המלאך מלמד את העובר, מהמו תורה. ומה מלמד? זה לא כמו איש בשר ודם. כל התורה יודע. אחר כך, כשיוצא מהמו, סותר לו. פה, אתם רואים? יש כמו גומה, זה מכה של המלאך, משכיח אותו כל התורה. צריך אדם לעמול בתורה, אשר מי שעמלו בתורה. אז לכן שוכח את הכל, וחוזר על הכל מחדש, לאט לאט שעוזר לתלמודו. נוסף במעמו, היה בקי יותר, היה חכם בקי יותר. אבל רק כשהוא יצא בחוץ, צריך לעמוד בתורה. אם כן, יש שאלה, למה אדם יושב מעיימו? כמה שהוא בתורה, בפנים הוא יותר חכם. אז למה יצא? יוצא לקיים מספות. וכי אפשר להכניס אותו בתוך רחם אמו? תפילין? שנח תפילין, איך נח תפילין? ורח נצייר בחוץ. לעולם, יכול לתתו לעולם בתוך מהאמו, נכון נצייר בחוץ. וכאן זה הדרך. קיום המצוות, מעשייה, צריך להיות בחוץ. לכן, מי שנומד ואין לו מקיים, נורח לו שנפחה של התרועה פניו. בפנים, היה נשאר שמה. שמח בלת חמך. בכל, אתה נומד, ולא רוצה לקיים. אם אתה מקיים, טוב עשית שעשית. יש לך משהו לקיים מצוות. לכן זה אמר, נוח שנפחה שנטוע בניו ולא יצא לעביר העולם. זה יראת שמיים. אדם שירש על השמיים, התורה שלו קיימת. כמו שאמר בחינם מדבזה. כל שירש חטאו, קודמת החוכמתו, חוכמתו מתקיימת. עכשיו, כשבא יעקב, שמה שרתה עליו שכינה, בבית המקדש, אור המוריה, מקום שעקד
יצחק אבינו את עתמו, העקדה גבי המזויה, שפע עירת שמיים שם. קם בבוקר, הרגיש שזה עירת שמיים. מה נורא המקום הזה? איזה כבית אלוהים. זה הבית. זה הבית. וזה שהייתי בשם עבר, שער השמיים. יש לו דרתה, ותראה לדרתה עביד. עוד יש הרבה לדבר על יעקב אבינו, יהיה פעם אחרת.